בפאנק יש גם צו כזה בדאס, לא? תחת רע, כאילו? תחת רע. תחת רע. בדאס. ברור, אנחנו בדאס אחוז שינינג. די בדאס. אתם בדאס? בטח. כן, שם. תנסה לעשות משהו. תנסה. תיזהרו בפוגו, סבבה? אני פעם איבדתי שעון בפוגו, אוקיי? אני פעם איבדתי נעל בפוגו. פעם איבדתי את הכבוד שלי בפוגו. כבר הגענו לירושלים, תן לי תום טעמים של ירושלים, לא אחי? זה מאכל לאומי של ירושלים. פלאפל במלארח? תודה רבה. וואלה. אני עדי. במקום הרחובות, עכשיו אני גרה בתל אביב. אני הסולנית של דפצ'ונקי. ככה אתה נראה. מגוחך קצת. אני תמר. אני במקום הרחובות. אני המתופפת של דפצ'ונקי, ועכשיו אני גרה בירושלים. We all live in the summer. ללהקה שלנו קוראים דפצ'ונקי. שברוסית זה אומר בנות, דפצ'ונקי. שזה כינוי מה, ש... שכינוי שאבא של תמר נתן לנו. הוא רוסי, אני רוסיה. כן, שני הורים שלי רוסים. נעים להכיר. נעים מאוד. פריבט, קייטנה. זאת נעמי, מגיעת לנו כינור. זה תום, מגיעת לנו בס. סתדר שזה ממש זרם בפאנק. מוושינגטון די סי כזה, מה-80s. זה לא לשתות ולא לעשן ולא... זה להיות טבעוני, זה... גם במיוחד, אני לא מרגישה את הצורך להיות על תלות משהו בשביל להרגיש משהו, בשביל לעשות מוזיקה טובה, בשביל להיות על במה. אני לא צריכה להיות על משהו בשביל זה. וואו, מה זה, נגלו פה פאנק רוק? אני חושבת שלשתות ולעשות סמים זה מפגר, אז אני לא עושה את זה. סליחה? אנחנו ברעיון, אפשר טיפה יותר בשקט? חברים, אני מצטערת, אבל אתם ממש... לא, דווקא כן סגרנו את זה. גם תשתו בחדר חזרות, לא שאתם תנטרלו את החדר המרכזי של הצוללת בהכנות להופעה. לא ידענו שיש הכנות להופעה. אולי פעם קודמת שהיינו באים בנגב, אז שוטר הגיע, כי אלינו קלנו במה, ואז שוטר בא, והוא היה כזה, עצרו, אני שוטר, כולם נרד מהבמה, זה היה מדהים. אז יעלו או לא יעלו? תלוי מי, נחליט מי, נסתכל. נעשה סלקציה. אלה החברים שלי. חברים. קיבלנו מהקרחים. עכשיו אנחנו נכתוב בפייסבוק, כולם ידעו שצלנו, ואז הם יבואו לקחת ולאכול. וזהו, ניסע לאינדי נגב. אני חושבת שאינדי נגב... זה שהוא קורה באמת, זה ממש הישג. כי היינו ממש בטוחות שהוא יתבטל בסוף ושזה לא יקרה, בגלל כזה מגבלות. והוא כן קורה, וזה ממש משמח. אוקיי, מה יש לכם? גיטרה, קלידים, ואז שני תיקים של אפקטים כזה. יואו, איזה כיף. מה קורה? למה אתה אומר? חזר. אין את בהופעה. אוי, אני לא רוצה לעשות מה שאני צריכה לעשות. שלום, שלום, שלום. לא יודעת למה לא שמו אותנו בבמה הבינונית לפחות, אבל... No hard feelings. מרץ' להקה, לאן מביאים? מה? מרץ' של להקות. ושם, יש במידה לארג'. אתם עולות היום ב-10:30? כן. תצא. אתה תהיה שם? בדוק. יס, היי. הבאתי מרץ' של להקה. הבעיה שהבאתי רק 3 חולצות, ואחת מכרתי בדרך. אז יש רק 2. כאילו, הכי בן אדם עם וייבים, כאילו, שתמיד כיף לפגוש, כאילו. את. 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 מבחינתי הקתרזיס זה שהקהל עולה לבמה. נראה אם נאשר את זה הפעם. לא בטוח שנזמין אותם. תמי נכנסה כבר, ראית אותם? היא הייתה פה מקודם. זה היה לא עם הקול קידס, כמו שצימרמן אומר. בעלי המסכים, כולו כזה יור, אז מה אתה עושה, הכתבה? מה, אלבום חדש? אלעד, אני... ביי, יש לך איזה ג'וי?
זה פעם, לשבת על פאקינג הגלה. You are the worst drummer? Worst drummer. בגלל זה היא בלהקה. הרבה פעמים אמרו לנו, לי לפחות כזה, וואי, את ממש טובה יחסית למתופפת. ואת, סבבה, כאילו, נכון, העולם מנוהל על ידי גברים כבר מלא זמן, אבל זה באמת נותן לבנות כאילו, וואלה, זה לא משנה שאני בת, כאילו, אני יכולה לעשות מה שבא לי. לא רוצה להופיע. איך לאכול בורקס במקום. בואי איך לאכול בורקס בגדרה. שלא ממש צריכה את זה, כאילו. אני בלחץ. שכחנו את כל המילים של השירים. אוהבת את זה? את אוהבת ההרגשה לפני הופעה? לא. אני אוהבת להיות על הבמה, ואז הכל כיף. יכולנו לעשות פרובוקציות אם היינו רוצות, וזה כאילו האומנות שלך, או כאילו המרץ שלך. ואני חושבת שגם הפרובוקציה שלנו באה לידי ביטוי במילים. זה כאילו בדיוק האמצע בין יומן לבין מניפסט. במילים יש כאילו בדיוק את השילוב הזה. זו הבמה של המטליפים. זה מאפן. אנחנו, אוקיי, אנחנו להקת פאנק, אבל בעיקר אני חושבת שאנחנו נושקות לפאנק. כאילו, אנחנו לוקחות מהפאנק את מה שעושה לנו טוב, ואני חושבת שזה מקום או כאילו צורת מחשבה מאוד חיובית של לתעל איזושהי אנרגיה שהיא מאוד אינטנסיבית. פאנק נשי בועט, ואני אמרתי לך, איתי, הרכבת הזאת נסע כבר, אוקיי? אנחנו מעל זה. כאילו, אם רציתם את שהאייטם יהיה כזה נערה בהפרעה ונערות הרוק, אז פספסתם את הרכבת, אנחנו כבר נשים בוגרות כעת.